מה כבר ביקשתי? למצוא מקום טוב לבילוי עם הילדים, טרקציה או טיול כליל, פעילות כיפית שאפילו תטיש קצת את הילדים, ובסוף היום אני אוכל להסתרע לי פה על הארסל שלי בין שני עצים עם איזה בירה טובה או שייק טרופי, ממש כמו פעם, כמו בטיול אחרי הצבא. כי אתם יודעים מה, גם בעצם לנו ההורים מגיע קצת זמן, זמן איכות לעצמנו, אתם לא חושבים? אתם מוזמנים להצטרף אלינו כאן למסע שלנו בקינדרלנד, מסע שבמהלכו אתם תקבלו המון רעיונות לבילוי עם הילדים בכל הארץ. אתם יודעים מה? אולי גם בכל העולם. מסע שבסוף כל סרטון שלו, בסוף כל פרק שלו, גם אתם תוכלו להסתרע לכם על הארסל שלכם. אז אתם באים? יאללה בואו.